לא רוצים צדקה. ממשלת גנבים שודדת גנבים. ממש בדקות אלו יושבת הכנסת על חוק ההסדרים, ולכן החלטנו לעשות היום למעשה כינוס של כנסת באמת, כדי שאנחנו נדון בהצעת חוק לביטול חוק ההסדרים בצורה שקופה תוך דיון ציבורי. זה חוק אנטי דמוקרטי בעליל, משום שהוא לא עונה על שני קריטריונים שהם קריטריונים חיוניים בעבודה פרלמנטרית. הקריטריון הראשון, שקיפות. תאמינו לי, אפילו עם דוקטורט בכלכלה אי אפשר להבין את זה. והקריטריון השני הוא קריטריון של דיון ציבורי. חקיקה והליך החקיקה הוא ברשות הציבור. חוק ההסדרים, כפי שהוא חוקק לראשונה ב-85, הוגש לכנסת כתקנות חירום. ומאז, למעשה, ישראל חיה מנקודת מבטה של המדיניות הכלכלית במציאות של חירום. יש כאלה שאומרו שחוק ההסדרים, הרי השיעור הצמיחה בישראל הוא מאוד מרשים, הכנסה פר נפש מאוד מרשימה, דילוג האשראי של ישראל מאוד מרשים, ואלה השלכות מסוימות של המדיניות הכלכלית הזו, אך מצד שני יש גם נסיגה כלכלית מאוד מאוד ברורה. הפער בין העשירים לבין עניים הגבוה ביותר בעולם המערבי, מספר הילדים החיים תחת לקו העוני מהגדול ביותר בעולם המערבי, ואפילו הנתון המזעזע הבא, שהמספר של מספר גדול, הולך וגדל של אנשים שהם מפרנסים ועובדים. כלומר, יש לנו את התופעה המזעזעת של עובדים עניים. כלומר, עבודה כבר לא מחלצת מעוני. אני לפני שנה וחצי לא חשבתי, הייתי בביתי הפרטי, לא הייתה לי שום פעילות פוליטית. קראתי בעיתון שהמעון שלנו עומד לפני הפרטה. מסתבר שזה תהליך שהוא נמשך כבר כמה שנים ואנחנו ההורים לא ידענו. עכשיו הרעיון הוא שברגע שהתקציב של כל הילדים יגיע ישירות למפעיל הפרטי, והוא בכסף הזה יצטרך גם לקחת לעצמו משכורת, גם להפעיל, להביא עובדים, ומה שישאר הוא ייתן לילדים. איך מפקחים על זה? היום יש מפקח אחד על 6,000 אנשים שכאלה, שאו אין אפילו, הם לא יודעים על מה לפקח, אין סטנדרטים לפיקוח, הם לא טיפלו בזה. יש כמה מעונות פרטיים שעובדים ללא רישיון. המצב הוא פשוט קטסטרופלי. אז לפני שעובדים ומתקנים את זה, מחליטים לפטר עוד כמות מסוימת של עובדים, אולי יחסכו בזה כסף. משרד האוצר מטרפד כל ניסיון להגדלת הסל באופן משמעותי. עבורם חולי סרטן, אני זקים לתרופות בעלות של 30,000 שקל, התרופה שלי עולה 30,000 שקל, יקרים ומיותרים, מבחינתם, לשיטתם, שנמות. זכורה לנו גילה רוזון זכרונה לברכה, שמתה כי נגמר לה כסף, ואז נגמרו לה החיים. ויש עוד אחרים שאנחנו מכירים. היא לא היחידה. האוצר מעדיף ביתרות הכבדות שברשותו להחזיר חובות, להגדיל את דרגת האשראי של המדינה, אך החולים מבחינתם לא מעניינים. אנחנו צריכים לתת למי שקובע והורס לנו את החיים, אנשי האוצר או מי שפועלים את טעמם, להבין שיש סוף. די לכל הנושא הזה. חוק ההסדרים, כמו שאמרו קודמיי, גורם להרס, וכאשר מדובר בתרופות, גורם למוות. הרעיון של פיתוח ותכנון בר קיימא הוא הרעיון לשמר לדורות הבאים ולתכנן מתוך חשיבה גם על השנים הבאות שלנו וגם על הדורות הבאים, כאשר אנחנו באים לשנות את הסביבה שלנו, וראוי לשנות את הסביבה שלנו לטובת הרווחה שלנו, אבל הרעיון זה באמת לצפות קדימה ולתכנן קדימה בצורה הכי טובה.
הרעיון של חוק ההסדרים, כמו שכבר שמענו והשמיעו חבריי, הוא בדיוק לעשות ההפך, לעשות את הכל בצורה הכי לא מתוכננת, הכי פחות שקופה והכי פחות דמוקרטית האפשרית. ואני אתן רק דוגמה אחת, יש כמובן הרבה מאוד דוגמאות. חוק ההסדרים של שנת 2002, החוק, התיקון לחוק התכנון והבנייה הציע או קבע הקמה של ועדה חדשה, ועדה תכנון חדשה, שהיא ועדה שעומדת במקביל לוועדת התכנון העליונה, מועצה ארצית לתכנון ובנייה. התחושה הייתה באמת שהדברים מתוכננים בישראל בצורה בירוקרטית מדי, יש יותר מדי התנגדות של הירוקים, יש יותר מדי התנגדות של מתכננים, אז בואו ניצור, פשוט מאוד, נייצר עוד איזושהי ועדה שהתפקיד שלה יהיה לזרז את החוקים. חוק ההסדרים, שהוא החוק המזרז, החוק האנטי-דמוקרטי, פה שמענו הרבה על זה, אפשר את המצב הבעייתי מאוד, את המצב שעוקף תכנון, בעצם ועדת תכנון שעוקף התכנון, אפשר לו להתקיים הלכה למעשה, והיום אנחנו סובלים מזה וגם יסבלו מזה הדורות הבאים. לפני, בעשור הקודם כבר עבר חוק בכנסת שהגיש אמיר פרץ בנושא של עובדי קבלן, שאומר בעצם שאחרי כמות מסוימת של חודשים, 9 חודשים, העובד הופך להיות עובד המקום. מה שקרה זה שחוק ההסדרים דחה את היישום של החוק הזה עד היום בעצם. אנחנו החלטנו בוועד שלנו להסיר את המסך מעל פניהם של המעסיקים בפועל, ממי שאנחנו בעצם כן מקבלים את ההוראות ואיפה שאנחנו עובדים. כל מה שאנחנו דורשים זה כבר מה שכתוב בחוק. אם הייתה אכיפה, לא היינו צריכים לעשות את כל זה. וקשה מאוד להגיע לתודעה של עובדי קבלן, להכניס להם לתודעה את העניין הזה. בהתחלה המאבטחים אצלנו אמרו, מה אתה רוצה? אנחנו באמת עובדים של החברה. ואתם יודעים איך מגיעים לחברה? לא. לאט לאט הם הבינו שזה בעצם באמת אבסורד, שאנחנו מגינים בגופנו לא פעם ולא פעמיים, ואני אומר כמעט כל משמרת קוראים דברים כאלה, מגינים על הצוות הרפואי, על החיות, הרופאים, יש הרבה פציינטים זועמים, אבל אחר כך כשצריך שיש הפסקת אוכל, אתם הולכים לאכול, ואנחנו לא יכולים להיכנס לשם, כי אנחנו לא באמת עובדים בבית חולים, אנחנו לא נמצאים שם. אנחנו... כבר כל שירות, אני לא מאבטח, אני נשק ומדהים. זה מבחינת הבית חולים. וזהו, תודה רבה על ההזדמנות להשמיע את הדברים שלי. תודה רבה, אדוני. אנחנו ניגשים להצבעה עכשיו על הצעת החוק לביטול חוק ההסדרים. פה אחד. זה ברור שזה פה אחד. הצעה התקבלה פה אחד, היא תועבר מיד לוועדת כנסת ישראל להכנה לקריאה ראשונה. תודה רבה, ישיבת הפרלמנט החברתי. באנו לקרוא לקיומה של מדינת רווחה, מדינה שמשקיעה באזרחיה כאשר נותר לה בתקציב 14 מיליארד שקל. ויותר מכל, באנו לדרוש מהממשלה להחזיר אל אחריותה את כלכלת ישראל ולהחזיר את ערכי הצדק והשוויון אל מחוזותינו. מאחוריי, במליאת הכנסת, מתנהלת הצבעה אשר תשפיע על כל תושבי המדינה ותעצב את ההתנהלות הכלכלית-חברתית של המדינה. הצבעה על העברת תקציב המדינה וחוק ההסדרים 2008. שני אלה ממשיכים את מגמות ההפרטה, הצמצום התקציבי והפחתת לקיחת האחריות של המדינה על החברה. אסור לנו לתת למגמות אלה להימשך. עלינו לקרוא לממשלה שתקשיב להמון ולא להון. חברה, זה לא בידי שמיים. אני לא יכול להבטיח לכם שבעוד 3 שעות לא יהיה פה רוב להמשך המדיניות הזאת. בעוד 3 שנים יהיה פה רוב להמשך המדיניות הזאת. זה המצב. ולכן המאבק לא נגמר הערב. הוא עוד שלב פה. אני רוצה לומר לכם, אנחנו לא רק לא מצליחים, אנחנו גם מצליחים. רבים יותר ויותר כל יום מצטרפים להבנה שאי אפשר ואנחנו לא מסכימים לחיות כך. הקול הזה צריך להיות קול ברור וחזק. ואם הקול הזה יהיה ברור וחזק, אנחנו נעשה
את החברה הישראלית האחרת, ואנחנו נראה את החברה הישראלית האחרת. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים, ואנחנו גם נביא אותם. תודה רבה.